זקוק לניתוח לקידום של שתי הלסתות כי סובל מהפרעה תפקודית קשה של הלסתות, רטרוגנטיה דו-ליסטית, לפי קריטריונים של משרד הבריאות. זה פוגע לי בנשימה, בשינה ובתפקוד היומיומי. לסתות נסוגות לפי מראה פנים. מעבר אוויר צר בלוע, ולסתות נסוגות לפי קריטריונים של משרד הבריאות. מעבר האוויר בלוע גדל כשאני מקדם את הלסת התחתונה. הפרעה בפתיחת ובסגירת הפה. לפי חוזר משרד הבריאות אני זכאי לניתוח ולטיפול אורתודונטי מקדים, ללא תשלום, כי זה כלול בסל הבריאות. אלא שבפועל, במשך 3 שנים אני מגיע למחלקות פה ולסת ציבוריות ופשוט מתעלמים ממני, מציעים לי טיפולים מזיקים, בלי הרבה מחשבה. ובלי הסתמכות על התיק האורתודונטי, טיפולים שהחמירו את מצבי מבחינה סגרית ונשימתית. מצבי הבריאותי הולך ומחמיר בגלל חוסר הטיפול וההתעלמות. החמרת יתר לחץ דם בתקופה של 1.5 שנה. ייעוץ באופן פרטי. ארצות הברית. 8 באוקטובר 2025. בדיקה קלינית. שחיקה קיצונית של השיניים. צפיפות שיניים בקשת התחתונה. סיכום הממצאים. תת-התפתחות של הלסת העליונה. תת-התפתחות של הלסת התחתונה. כאבים בשריר הלעיסה. דום נשימה בשינה. המלצה לניתוח לקידום דו-ליסטי. בית חולים א', מיון מחלקת פה ולסת. אוקטובר 2021. הופנה למיון על ידי רופאת שיניים בקהילה, שהתרשמה שמקור הכאבים הוא לא מהשיניים. כאבים בלסתות בגלל עקירות שיניים, ובכל זאת המשיך להמליץ על עקירות. למה לא הפנה לצילומים אורתודונטיים? למה המליץ על עקירת שן שמשתתפת בסגר? הקונדילים לא במרכז הפוסה, אלא בעמדה קדמית. כלומר, הלסת התחתונה מוחזקת בעמדה קדמית כקומפנסציה, פיצוי, על מעבר אוויר צר ולסתות נסוגות. מדוע התעלם מזה? מיון מחלקת פה ולסת. נובמבר 2021. המנשך לא תקין, חסרות 4 שיניים קבועות. ביצעתי באותו ביקור צילום פנורמי, מדוע התעלם ממנו? למה לא הפנה למחלקת אורתודונטיה? למה לא הפנה לצילומים אורתודונטיים? במקום להפנות לאורתודונט, החליט להפנות לנוירולוג. הקונדילים לא במרכז הפוסה, אלא בעמדה קדמית. כלומר, הלסת התחתונה מוחזקת בעמדה קדמית כקומפנסציה, פיצוי, על מעבר אוויר צר ולסתות נסוגות. מדוע התעלם מזה? מיון, מחלקת נוירולוגיה. נובמבר 2021. רופאי שיניים לא מאבחנים בעיות אורתודונטיות. למה לא הפנה למחלקת אורתודונטיה? למה לא הפנה לצילומים אורתודונטיים? מתקשה להירדם בלילה. למה לא הפנה לבדיקת שינה? במקום להפנות לאורתודונט, רשם לי תרופה, טגרטול, תרופה עם תופעות לוואי קשות, לטיפול ב-trigeminal neuralgia. בדיקת מומחה לרפואת הפה, מרץ 2022. הסגר לא יציב, שינוי סגרי, ואי נוחות, מדוע לא קיבלתי הפניה לאורתודונט או לצילומי אורתודונטיה? המשנן שחוק, מדוע הומלץ על איזוני סגר? השחזות שיניים, בדיקת מומחה לשיקום הפה, יולי 2022. האם מומחה לשיקום הפה בודק סגר, או שמה אורתודונט? איך בודקים סגר, בעיניים, או עם צילומים אורתודונטיים? מדוע לא קיבלתי הפניה לצילומים אורתודונטיים? בדיקת מומחה לשיקום הפה, אוגוסט 2022. שוב, הומלץ על איזוני סגר ועקירות, למרות שכל השיניים שחוקות, ועוד על ידי רופא שיניים בקהילה. מדוע התעלם מהצילום הפנורמי? הקונדילים לא במרכז הפוסה. בדיקת אורתודונטיים, מאי 2023. למה לא קיבלתי הפניה לעשות תיק אורתודונטי? יחסי הלסתות הם מסוג סקלטל קלאס 2 ולא סקלטל קלאס 1. בדיקת רופא אף אוזן גרון. אפריל 2024. דום נשימה בשינה. הלסת נופלת לאחור ומצליח לישון רק עם לסת תחתונה קדימה. בבדיקת הרופא. האורופרינקס, רחב, האומנם? איך ידע אם לא היה לו צילום? ללא רטרוגנטיה. האומנם? צוואר הבקבוק הוא הלוע, מעבר אוויר צר בלוע גורם לדום נשימה בשינה ולקשיי נשימה. בדיקת כירורגים ואורתודונט. אפריל 2024. שחיקת משנן ניכרת. מן הסתם, הצוות הרפואי המליץ לי באופן שיטתי על השחזות שיניים. ה-CT שבוצע באותה הפגישה, מראה שאני סובל מהפרעה תפקודית קשה של הלסתות, עם מעבר אוויר צר בלוע. צילומי CBCT שבוצעו בפגישה. מעבר האוויר בלוע גדל כשאני מקדם את הלסת התחתונה. השתמש בסד לילה, ללא שיפור, מן הסתם כי סד לילה לא עוזר במקרה של דום נשימה בשינה והפרעה תפקודית קשה של הלסתות. טענת הרופאים לא מובנת.
אני סובל מהפרעה תפקודית קשה של הלסתות, אין עמדה תקינה, שתי הלסתות נסוגות. אולי יש צורך בהערכה מקצועית או פסיכולוגית של הרופאים. המלצה על ניתוח להרחבת לסת מבלי להסתמך על הסט האורתודונטי. אין ולו המלצה לניתוח לקידום דו-ליסטי. בדיקת כירורגיים בלבד. יוני 2024, נשלחתי לפסיכולוגית מטעם בית החולים, שכתבה שקרים על מנת להגן על בית החולים מבחינה משפטית. המסמך הוסתר ממני וקיבלתי אותו כעבור חודשים. ממתי שולחים מטופלים עם הפרעה תפקודית קשה של הלסתות לפסיכולוגית מטעם בית החולים? לא עושים את זה לכל מטופל. הפנו לי פסיכיאטר על מנת שיגבה את הפסיכולוגית מטעם בית החולים. אם היו רוצים לבחון טיפולים שמרניים לפני הניתוח, היו מציעים מכשיר CPAP, לטיפול בדום נשימה בשינה, טיפול שלא הומלץ לי באף שלב. הצוות הרפואי מתנהל לפי שיקולים זרים שאינם טובת המטופל. לא בוצע שום ייעוץ חוזר באותה הפגישה, נאמר לי שאין לי מה להגיע לבית החולים כי איני עומד בקריטריונים, ושאלך לניתוח באופן פרטי. האם הרופאים המליצו על ניתוח לסת לפני שבדקו את התיק האורתודונטי ושאני עומד בקריטריונים של משרד הבריאות? מעניין, ייעוץ באופן פרטי. יוני 2024, בעקבות היחס או חוסר היחס וחוסר הטיפול שקיבלתי בבית החולים הציבורי, נאלצתי לפנות לייעוץ באופן פרטי. טענו בבית החולים שאני כביכול לא עומד בקריטריונים לניתוח, הסתבר לי שאני, לא רק שעומד בקריטריונים לניתוח, אני זקוק לניתוח לקידום של שתי הלסתות, וזכאי לעבור אותו בכל בית חולים ציבורי ללא תשלום, עם טופס 17, בית חולים א', בדיקת כירורגיים. ספטמבר 2024, בפעם האחרונה שהגעתי לבית החולים, שאלתי אותם, חוות דעת פסיכיאטרית בשביל מה? איך פסיכיאטר קשור לאבחון נכון ותוכנית טיפול נכונה? למה במשך 3 שנים אתם לא מציעים לי טיפול יעיל? 3 שנים אני מגיע עם הפרעה תפקודית קשה של הלסתות, שתי הלסתות נסוגות, והטיפולים שאתם מציעים לי הם בכלל לא בכיוון. בשלב מסוים המזכירה נכנסה, אמרה שצריך חוות דעת פסיכיאטרית, ואז הזמינו לנו הבטחה, הפעילו אזעקה והתייחסו אלינו כאל אחרוני הפושעים. בית חולים ב' בדיקת רופא פה ולסת. מאי 2024, בוצעו השחזות שיניים סלקטיביות על ידי רופא שיניים בקהילה. המטופל מרגיש שיותר נוח לו לנשום עם מנח קדמי יותר של הלסת. בדיקת רופאי פה ולסת. מאי 2024, סיבת הפנייה הועתקה בחלקה מהרשומה הרפואית של בית חולים א'. ללא שיפור לאחר שימוש בסד רך או קשיח, בשלב זה עשיתי כבר הרבה סדי לילה מסוגים שונים, בעלויות גבוהות, ובכל זאת יומלץ שוב סד לילה קשיח בהמשך. גלישה בין RCP ל-ICP קיימת ברוב המקרים, אלא שהשחזות והקירות שיניים גורמות לחפיפה בין המצבים. הסבר על RCP ו-ICP. כשסוגרים את הפה השיניים יכולות לחפוף מיידית, אך ברוב המקרים אין חפיפה מיידית, כמו שרואים פה, ויש נקודת מגע ראשונה שהיא RCP. Retreated contact position. זה כמובן לא הסגר הפונקציונלי, כדי להגיע אליו, הלסת התחתונה צריכה לגלוש קדימה ל-ICP. Intercuspal position. כלומר, ברוב המקרים RCP ו-ICP לא חופפים, אבל כשמטופל עובר אובדן או השחזת שיניים זה גורם לחפיפה בין שני המצבים, והלסת התחתונה נופלת לאחור מהמצב שהייתה בו קודם, דקומפנסציה דנטלית. עבור מטופלים עם הפרעה תפקודית קשה של הלסתות, עם רטרוגנטיה דו-ליסטית, זה מצר את מעבר האוויר בלוע עוד יותר. הבחנה של ליקוי סגרי, למה לא הפנה למחלקת אורתודונטיה בבית החולים? למה לא הפנה לצילומים אורתודונטיים? למרות שנכתב שאין שיפור לאחר שימוש בסד קשיח, בכל זאת הומלץ שוב על טיפול לא יעיל בדום נשימה בשינה, ועוד אצל רופא פרטי, מחוץ לחותלי בית החולים, כלומר שלחו אותי הביתה באלגנטיות. להימנע מאיזוני סגר כמה שאפשר, כי איזוני סגר מחמירים את המצב עבור מטופלים עם הפרעה תפקודית קשה של הלסתות ודום נשימה בשינה. הרופא התנה את מהלך הטיפול במטופל עם הפרעה תפקודית קשה של הלסתות, בחוות דעת שקרית של פסיכולוגית מבית חולים א'. באופן זה יצר אפליה בין מטופלים. בית חולים ג' בדיקת רופאי פה ולסת. אוגוסט 2024. מסוגל לנשום כשהלסת התחתונה בעמדה קדמית. מעבר האוויר בלוע גדל כשאני מקדם את הלסת התחתונה. מתקשה להגיע לסגר שיניים יציב, מן הסתם כי אני סובל מהפרעה תפקודית קשה של הלסתות, אחרי טיפולים מזיקים כמו עקירות והשחזות שיניים רבות. יש בעיה ברורה בדרכי הנשימה.
לפי צילום CBCT שנעשה בבית חולים א' והבאתי אותו עימי, רואים כי מעבר האוויר צר, כ5 מילימטר. מאמר מיולי 2015, מתאר מקרה של מטופל עם דום נשימה בשינה ונתיב אוויר צר במיוחד, 6.5 מילימטרים, תמונה 4. הרופאים התעלמו מחוות הדעת שקיבלתי באופן פרטי, התעלמו מהעובדה שאני סובל מהפרעה תפקודית קשה של הלסתות ומהנחיות משרד הבריאות, והמליצו על טיפול אורתודונטי מחוץ לכותלי בית החולים, טיפול שלא עוזר במקרה של הפרעה תפקודית קשה של הלסתות ודום נשימה בשינה, כלומר, שוב, שלחו אותי הביתה באלגנטיות. מדוע כותבים הבחנות פסיכולוגיות למטופל עם הפרעה תפקודית קשה של הלסתות ודום נשימה בשינה? האם הגעתי למחלקת פה ולסת או למחלקה פסיכיאטרית? למה לא המליצו על מכשיר CPAP לטיפול בדום נשימה בשינה? בית חולים ד' לבית חולים זה, הקדשתי כבר סרטון נפרד. אחרית דבר. במשך 3 שנים ארוכות, לא הוצע לי טיפול דפיניטיבי יעיל הכלול בסל הבריאות להפרעה תפקודית קשה של הלסתות, טיפול אורתודונטי מכין וניתוח לקידום דו-ליסטי. למעשה לא הוצע לי אף טיפול יעיל שכלול בסל הבריאות לדום נשימה בשינה, כמו למשל מכשיר CPAP. האפשרות היחידה שלי היא לשלם על כל הטיפולים שכלולים בסל הבריאות באופן פרטי, סכומי עתק של מאות אלפי שקלים, במקרה הטוב. האם משרד הבריאות יממן לי את הטיפולים, או שעליי להתחיל לאסוף תרומות?